הגיע העת להזמין את תהילה לבמה. יש פה מלא אהבה, אני חושבת. אני ממש מתרגשת, זה נורא מפחיד אותי תמיד להיות על הבמה, ובכלל, אחרי מה שהיה פה, אני שוקלת להתחיל להביא את החברים במקומי בכל פעם. אז אני אתחיל, אני אקריא שיר, ואחרי זה אני אגיד כמה תודות, ואז אם יהיה לי עוד נשימה, אז אני אקריא עוד כמה. אני רוצה להתחיל משיר שכתבתי לאמא שלי, שזה בעצם שיר שמספר איזה סיפור שסבא שלי תמיד היה מספר. קוראים לה שיר אמי. על גב החמור וגלי הים נישאה אמי חבוקה באמה אל חופי הנגב היבש. וזקנו הלבן של סבי הוא זיכרון השלג בפסגות הרי האטלס, אותם לא ראיתי מעולם. אני רוצה להגיד תודה לכל מיני אנשים שבעצם בלעדיהם כנראה הייתי ממשיכה לכתוב שירים ואף אחד לא היה קורא אותם אף פעם, כלומר חוץ ממני, או כל מיני חברים כמו ענבל או נתי, או כל מיני חברים טובים שהראיתי להם. אז קודם כל, מתישהו לפני איזה שנה, איכשהו עודד, הוא נחת מכוכב אחר והגיע אליי, ואני חושבת שבלי עודד הספר הזה הוא לא היה קורה ולא ככה. פשוט השלחתי עליו איזה 180 שירים והוא פשוט הלך וקרא אותם, אני לא ידעתי שזה בכלל אפשרי. ואז הוא חזר, הוא התחיל לדבר והוא אמר כל מיני דברים שבעצם הוא אמר אותם עליי, ואני אמרתי לעצמי, הבן אדם הזה, אני לא הולכת לעזוב אותו. וזהו, וזה מה שיצא. אז תודה עודד. אני מאוד אוהבת אותך. אגב, אנחנו גם נולדנו באותו יום, רק שתדעו. כן. דבר ש... האנשים הבאים שאני רוצה להודות להם זה אנשים שבעצם עשו את הספר, כמו שעדי אמרה, סקסי כזה. אז קודם כל תודה ללירון כהן המדהימה, הציירת המדהימה. שכשהיא שלחה לי את הציור הזה באימייל, אז אני פשוט אמרתי, טוב, זה כאילו, זה הספר, וזה זה נגמר. אז תודה לירון. ולאבי בוחבוט, שאומנם נמצא כרגע בפרלין, אבל הוא ייצב את הספר שלי. תודה אבי. אני רוצה להגיד תודה להוצאת אנג'יר, לתומר שהפיק את הספר, לנעמה שעזרה המון עם ההדסטארט, לטמי המדהימה שעשתה לי לחץ לספר, לאופיר, לרפי, לרועי ענבר ולשלומי חתוקה, שגם נתן לי לא מעט השראה. אני רוצה להגיד תודה לחברים שלי, נתי, יוליה, ענבל, ג'ס ונטלי. אני רוצה להגיד תודה לאלון בר ולעדי קיסר, שהם חברים קרובים, שנותנים לי הרבה השראה. למשפחה שלי, לאבא ואימא, תודה על כל מה שלימדתם אותי, ולשלושת האחיות שלי, אפרת, ליאורה ואוסנת, שהם בחול בכלל, אבל הם איתי תמיד. אז אני אקריא עוד איזה שני שירים. קוראים לשיר הזה מילון, וכתבתי אותו אחרי שפתחתי את המילון. פתחתי באהבה. היה כתוב שחור על גבי חיי, רגש עז של חיבה לאדם או לדבר יקר וחשוב. בדקתי חיים. הגדירו המצב הקיומי של בני אדם, בעלי חיים וצמחים, המבדיל אותם מהדברים האי-אורגניים. חשבתי על עולם. הגדירו כדור הארץ. דפדפתי לכף, נעצרתי בכאב. באמת, אני היום הייתי באיזו ישיבה בעבודה ופתאום קלטתי שזה כבר בכלל לא מעצבן אותי, כל הדיבורים הסקסיסטיים האלה של גברים בחדרי ישיבות, אבל אני אקריא את זה בכל זאת. כנראה שכל מה שהייתי צריכה זה לכתוב את השיר הזה. קוראים לשיר הזה חדרי ישיבות. הם אומרים, תסלח לי, ת,
פעילה. מדברים בשפה אחידה, הם אומרים לי, תסגרי את האוזניים, מדברים במילים שלהם, הם אומרים לי, תעצמי את העיניים ואומרים משפטים קבועים, הם מדברים במילים של אוהלי סיירים, מבקשים ממני, סליחה. הם מדברים מילים שהתרגלו בהן בתוך נגמשים, בהיעדר נשים, הם משתמשים במשפטים, מגדירים שטחים, מרחבים חסומים, מותירים אפשרות להצטרף או לעצור מזניים. הם מחייכים בביטחון. מדברים ידיים על שולחנות. אני לא עוצמת, לא עיניים, לא אוזניים. עד שיתהפך השולחן. תודה שבאתם. שהוא איש יקר שחבר בהוצאת אנג'יר, והוא הולך נראה לי להקפיץ לכם את הישבנים פה, אז אופיר טובול עכשיו.